תפ"א 5555 זה שם הדבר החדש בתל אביב. עיריית תל אביב מקדמת תוכנית חדשה. אנחנו מכירים את רובע 3, את רובע 4, שיש בהן המון התחדשות עירונית, אבל יש הרבה מאוד אזורים שלא יכלו לעשות התחדשות בניינית עד היום. לכן אנחנו מאוד ממליצים לבעלי הדירות שנמצאים בשכונות הללו להתארגן, למנות נציגים, לקחת ייצוג משפטי ואפילו למצוא יזם במסגרת של מכרז. אוטוטו יגיע המועד של הגשת התנגדויות, שאז זאת תהיה ההזדמנות האחרונה לטייב את התוכנית כדי שהיא תתאים לבניין שלי, וכדי שהיא תתאים לבניין שלי יהיו 60 ימים שניתן יהיה להגיש התנגדות. בעלי דירות שלא יתארגנו ולא יעשו את הצעד הנכון היום, יכולים למצוא את עצמם שהתוכנית כבר קיבלה תוקף והיא לא מאפשרת להם התחדשות עירונית, כי אולי היא לא כלכלית, אולי היא פוגעת בהם, אולי המטלה הציבורית הנדרשת לא באמת נדרשת ופוגעת בהם באופן משמעותי. ולכן מאוד חשוב להתארגן מראש ולתת לזה מענה.